בוקר טוב לך, כבוד הנשיא. בוקר טוב, מבורך. מה שלומך? How are you? בסדר? Great. זה טוב או רע? Is that good or not? בסדר, זה בסך הכל, הסיכום הוא טוב. It means that everything, you know, generally speaking, it's okay. טוב, אני לא זוכר אצלך מתי לא היה טוב. יש לנו הרבה נושאים ללבן, אבל אני חייב שאלה אקטואלית מהירה. היו בחירות בטורקיה, תוצאה מהדהדת עכשיו בכל העולם. ההמראה של ארדואן והאיסלאמיזציה המואצת של טורקיה נבלמה. מה אתה חושב על זה? אני חושב שזה מצוין. אני חושב שטורקיה הייתה בדרך להיות לאיראן. שני איראנים במזרח תיכון אחד זה יותר מדי. כלומר, אם יש מנהיג גדול באיראן, עמד להיות מנהיג גדול בטורקיה, הדבר הזה נמנע לטובת טורקיה, לטובת המזרח התיכון כולו. טוב, יותר מזה לא יכולתי לבקש. אפילו הקהל אוהב את זה. אני רוצה להתחיל עם הנושא הזה של ה-BDS, היוזמה שנחשפה כאן ובכלל. אנחנו עדים לסוג של גל, ואני שואל את עצמי לדעתו של הנשיא התשיעי, מאיפה זה בא? זה אנטישמיות? או זה חילוקי דעות על מדיניות? מה בעצם קורה כאן? קודם כל, אני לא יודע מה גודל הגל. אני יודע שישנן שתי מגמות בתאונה אחת. אחת. להעניק לגיטימציה למדינה הפלסטינאית, ויש גם ניסיונות לגזול את הלגיטימציה מהמדינה היהודית. הארגון הזה הוא ארגון קטן, אם כי חשוב. לפי דעתי זה בא לא בא מאנטישמיות ולא מאנטי-ציונות, זה בא מדבר יותר גרוע, מבורות. הם לא מכירים את העניין. מי שמציע חרם, מציע שום מסע ומתן. או חרם או מסע ומתן. הם רוצים לרצוח את המסע ומתן. בחרם לא ישיגו שום דבר חוץ מעוד שנאה או דחייה. נאמר שיש להם דעה אחרת, בסדר. אבל אנחנו באים לשולחן המסע ומתן שדעותינו שונות. אבל לא נדמה לי שהמסע ומתן כבר נמצח מזמן? לא. המסע ומתן. תראה, המסע ומתן. זה בעצם כל התעשייה הזו של החרם פורחת. כי נוצר וקום, אף אחד לא מדבר עם אף אחד, ולכן הם מסגשגים. וקום זה לא דבר נצחי. אפשר לחדש את המסע ומתן. אני ראיתי לפני שבועיים את אבו מאזן, ישבתי איתו בירדן. הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות. לאן לפנות? הוא רוצה מסע ומתן. אני רואה גם שראש ממשלת ישראל אומר שהוא רוצה מסע ומתן. למה לקרוא? לאיזה ראש ממשלת ישראל אתה מאמין? לזה שלפני הבחירות? או לזה של מיד אחרי הבחירות? אני לא מחלק בעניין זה ציונים, אני לא רוצה להיכנס לשום מצב אישי. ברור שראש הממשלה צריך להבהיר האם ממשלתו היא בת שתי מדינות או נגד שתי מדינות. אם זה נגד שתי מדינות, אין מקום למסע ומתן. אז ההיסטוריה תעשה את שלה, ותקום מדינה אחת, קרוב לוודאי שתי מדינה ערבית, כשהם מהווים רוב. השאלה היא, מר פרס, מה אנחנו אומרים היום? לא ל-BDS. ה-BDS זה תנועה, כמו שאמרת, היא קטנה, היא שולית, היא חצי אנרכיסטית. לידידינו באירופה, לאמריקאים, שעוד מעט נדבר עליהם, כשהם אומרים, אין מסע ומתן, אנחנו לא מאמינים לראש הממשלה, ולכן אנחנו מתחילים לסמן תוצרת ישראלית ולהחרים את ישראל. בואו נבחין, אני לא חושב שיש ממשלות שומרות את זה. אני חושב שיש ארגונים שומרים את זה. ממשלות בדרך כלל הם נגד חרם. אם יחליטו חרם, אין צורך באום, אין צורך בשום דבר. יעשו חרם. חרם איננו דרך. חרם זה צורה של מלחמה. מלחמה זה דבר חד צדדי, שלום זה דבר דו צדדי. אני חרד מפני שיש עולם גלובלי. לעולם הגלובלי הוא מנהל את הכלכלה העולמית. כל חברה יכולה להחליט מה שהיא רוצה. יש עולם גלובלי בלי ממשלה גלובלית. אין ממשלה שיכולה לתת הוראות לחברות. וגם כאן אנחנו צריכים להתפל הרבה מאוד בחברות הגלובליות שיבינו תראו את עמדותינו ויאמינו לנו שאנחנו באמת שואפים לשלום. טוב, במנכ״ל של אורנג' טיפלנו נראה לי. אתה אורנג'? אתה מנוי של אורנג' או של סלקום או של פלאפון או שאתה לא יודע של מה אתה מנוי?
אני לא יודע בדיוק את העסקים ביניהם, אני לא יודע את ההבדל ואת המספרים. אתה חושב שהפרשה הזאת טופלה טוב? ראש הממשלה עכשיו דורש ממנו לבוא להתנצל כאן בארץ. תראה, הוא התנצל לפני זה. התנצל לארץ, הוא התנצל לארץ. אבל ברור שהוא עשה טעות מבחינתו, מבחינתי בוודאי. וטוב שיבוא והתנצל, זה לא רע. תגיד, ישראל מטפלת נכון בעניין הזה? ראינו בסוף השבוע כנס של מיליארדרים יהודים בלס וגאס. אנחנו רואים כאן התגייסות של כל ששת השרים שמטפלים ביחסי החוץ. אם היית עכשיו על ההגה, היית עושה משהו אחר? הייתי עושה משהו נוסף. וזה לפתוח במסע ומתן. על בסיס מה? על בסיס של לא תנאים מוקדמים. שום תנאים. עד עכשיו הצדדים עמדים תנאים מוקדמים, כל הלחץ צריך להיות ללא תנאים מוקדמים. הבסיס שראש הממשלה הזכיר זה שיתחילו לדון בגבולות שלושת האזורים שבהם יקום ההתנחלויות. הוא יכול לעלות את זה, אבל לא כתנאי. והפלסטינאים דורשים שיפסיקו את ההתנחלויות. הם יכולים לעשות את זה, לא כתנאי. צריך לגשת למסע ומתן ללא תנאים מוקדמים. לפי דעתי, אם נתעקש, זה גם יקרה. אני נדמה לי שאתה האחרון שעוד מאמין לאבו מאזן שהוא רוצה משא ומתן. כל הפרסומים בשבועות האחרונים זה שההחלטה האסטרטגית הפלסטינית זה אין מה לעשות משא ומתן עם נתניהו, ניקח אותו לאום, נגרור אותו להאג, מועצת הביטחון, הצעה צרפתית, you name it. גם אם אני האחרון, אני מכיר אותו יותר טוב מאחרים, מה זה חשוב. ואני אומר לך, בקרית הרבה מנהיגים ערבים, שניהלתי את המסע ומתן, ביניהם האיש הנוח והמתאים ביותר לנהל מסע ומתן, זה אבו מאזן. עובדה הוא כאן 10 שנים, הוא לוחם בטרור, זה אומר גם צבא הגנה לישראל, עם 15,000 כוחות. הוא אומר דברים שאף מנהיג ערבי לא אמר, כגון, אני מצפת, לא אחזור לצפת, צריך לעשות אומץ לב, לא כל אחד אומר את זה. זה שהוא לא מסכים, בשביל זה צריך מסכים ומתן. הוא לא מסכים איתנו, אנחנו לא מסכימים איתו. את זה צריך לנהל במסע ומתן. זה לוקח זמן, יש לפעמים מרצבות, אבל אסור להתייאש, אסור להפסיד. שאלה אחרונה בנושא הזה, ראינו נדמה לי בערוץ 10, מפגש נדיר של דורי גול, שנכנס לתפקיד מנכ"ל משרד החוץ, וגנרל סעודי בשם אקשי, במכון מחקר בוושינגטון נדמה לי. יש הרבה מגעים בין הצדדים האלה. אולי הגיע הזמן לעשות סוויץ' גם מבחינתך מהעניין הבילטרלי שנקבר, קבורת חמור, לסיפור של היוזמה האזורית, להגיד כן ליוזמה הערבית למשל. כן, אני לא שמעתי שמישהו אמר שהוא מסכים ליוזמה הערבית. אצלנו. אצלנו, בצד שלנו. זה לא אמור. עכשיו אני רוצה ללכה ככה. אני בעד בהחלט טיפול אזורי. אבל אם מישהו יחשוב שמהטיפול האזורי הזה אפשר להוציא את הפלסטינאים ולהשאיר רק את ישראל, הוא טועה. הטיפול האזורי, אחד התנאים שלו יהיה שהנושא הפלסטינאי יהיה במרכז. מדוע? ושגם הממשלות הקיימות מפחדות מהרחוב שלהם. אם הממשלות האלה יסכימו למשל להחרים את הפלסטינאים ולמצאות בבית. אני עובר איתך ליחסים האסטרטגיים של ישראל וארצות הברית. ראית את הרעיון שנתן הנשיא האמריקאי ברק אובמה לאילנה דיין בעובדה בשבוע שעבר? כן. היית אופטימי גם אחריו? כן, תשמע. תאר לך שבמקום כל המריבה שהתפתחה עם אובמה, כל זה היה נעשה בידידות. הלוא את כל זה אפשר להגיד בארבע עיניים, בצורה ידידותית, ואני אומר לך שהוא היה שומע. תראה, אני ראיתי גם את ההופעה של אתמול עם לו, תכף אני אשאל אותך על זה, אבל בוא נגמור עם אובמה. הוא אומר שם הנשיא דברים, הוא אומר שבישראל מה ששולט, אפרופו נתניהו, זה פוליטיקה של פחד. הוא חושש לערכי היסוד של מדינת ישראל, אפרופו הערבים נעים בכמויות אל הקלפי. הוא אומר שהוא לא בטוח שיוכל להמשיך להגן על ישראל באום. זה הכל דברים שלא נאמרו על ידי נשיא אמריקאי, אבל העיקר שאתה עוד מרגיש בסדר. סלח לי. אני לא שומע רק למה שאומרים, אני גם מסתכלים מה שעושים. בעצם צריך להתרגל.
לשפוט מנהיג על פי הרקורד, לא של הדיבורים, אלא של המעשים. מבחינת המעשים, הרקורד של אובמה כלפי ישראל הוא יוצא מן הכלל. יוצא מן הכלל. אין בעיה ביטחונית שהוא לא נענה לה. הוא עשה דברים בניגוד לרצונו, בניגוד לאמירותיו. למשל, כשהביאו לאום את עניין ההתנחלויות, הוא תמך בישראל, למרות שדעתו שונה. כשהביאו עכשיו המצרים את העניין הגרעיני, הוא תמך בניגוד לעמדתו. מה אתה רוצה עוד? אז הוא מביע את דעתו, אבל הוא תומך בישראל. תשמע, צריך להגיד את האמת, ולא להיגרר אחרי כל מיני שמועות וסנסציות. באופן מעשי, מה שביקשנו, קיבלנו, גם כאשר דתו הייתה שונה. אבל אתה בדעת מיעוט. בישראל רוב הציבור חושב שאובמה מסוכן לישראל. נתניהו משתמש באובמה כמעט כמו נכס אלקטורלי כשק חבטות, וראית אתמול, עכשיו אני מגיע, לשר האוצר האמריקאי, ג'קוב בלו, מתקבל בקריאות בוז מחרישות אוזניים בכנס של הג'רוזלם פוסט בניו יורק, מקהל יהודי, והוא בכלל יהודי חובש כיפה. אתה מאוד התרגשת מזה בטח, לא? אני התרגשתי. כן. תשמע, קודם כל, גם למיעוט וגם לרוב יש סכנה. למיעוט שיפסיק להיות מיעוט ולרוב שיפסיק להיות רוב. אין נצח. ראינו את זה עכשיו בערב שכנה. אני חושב שאתה די מצריך את הטענה שאין נצח, אבל נתקדם. כן, אז אני אומר לך, גם בעניין הזה, לא רק שאני מדבר על הנימוסים, אני לא מורה לנימוסים. אם כי אתה מזמין אורח להרצות, אתה לא עושה לו קריאות ביניים, ושום מה אפילו היה מתנגד לך. הוא לא מתנגד, הוא עוזר לך. הוא עבד למנך כדי שתיכנס לאויס, בכל המקומות הוא מדבר בעדך. אחר כך הדבר הקובע, לפי דעתי, זה לא הטון כמעט. מה צעקו בוז? אובמה לא עוזר לנו. האמת לא שווה שום דבר, אני רוצה להבין. אובמה נתן לנו את כל הנשק שביקשנו. נתן לנו את כל היתע שביקשנו. שיתף אותנו בכל הנושאים. אובמה לא עזר לנו בכל הנושאים הלא נוחים, לא. אז על מה צעקו? מה זה צעקה? אם צועקים, האמת נהיה שקר והשקר נהיה אמת? תשמע, אנחנו מוכרחים לחנך את עצמנו. לא לזמון כל הזמן, קריצות עיניים וכו' וכו'. צריך להגיד את האמת. מהי האמת? אתה תגיד לי, אני אגיד לך. אובמה פעל נגדנו? יש הנחה כזו בימים הישראלים. לא הנחה, תגיד לי. אני אגיד לך, למשל, העובדה שהוא קודם כל נסע למצרים ונסע את נאום קהיר ולא הושיט את ידו לישראל, העובדה שעל פי התפיסה של נתניהו, ההסכם עם איראן הוא סכנה לקיום המדינה, העובדה שהוא יותר קרוב לעולם הערבי, פחות קשוב לנו, יש כאלה שאומרים שגם העובדה ששמו האמצעי הוא חוסן, מעידה על כל מיני דברים. מה? אנחנו לא נסענו למצרים? אנחנו לא רוצים יחסים עם העולם המוסלמי? אנחנו לא רוצים פלסטינאים? מי אמר לך את זה? כל ההנהגה הציונית עבדה למען זה. הוא אמר צריך להביא להבנה עם המוסלמים, להבנה עם הערבים, גם ז'בוטינסקי. מה אתה רוצה? לא אסור להגיד את זה. הוא אומר אני ידיד ישראל, אני גם חושב שצריך להיות ידיד עם המוסלמים ולעשות שלום בשני הצדדים. מה אתה רוצה שהוא יעשה? אז אני אשאל אותך אחרת. מי אחראי למסכת היחסים חסרת התקדים הזו בין הנשיא לראש הממשלה, כפי שהצטיירה באותם שני שידורים של עובדה, שידור אחד קודם דיברו כל אנשי הנשיא, וגם שם שמעתי טקסטים שאף פעם לא שמעתי און קאמרה. יש כאלה שאומרים שזה אחריות נתניהו, יש כאלה שאומרים שזה אחריות אובמה, יש כאלה שאומרים שזה 50-50, מה אתה חושב? אני מרגיש כמו ויינשטיין. אני לא שפיט כל כך. גם לא משמע אני צריך להגיד את זה. מה זה חכם? זה כדי שיהיה... מה זה מסוכן לנו? כדי שאני כותרת, אני אומר, צריך להגיד את האמת. אני לא מחלק שום דבר אחר. עכשיו, אובמה בעצמו השיב על זה, אמר, תאר לך איך היה ראש ממשלה מרגיש, אילו אני הייתי נוסע לראות את בוז'י הרצוג, בלי ידיעתו. יש לו גם קנטנות. אז אני לא שופט, גם לא חשוב השיפוט הזה, לפי דעתי צריך לנהוג מנימוס, בידידות, ולא להיכנס לפולמוסים מיותרים. נתניהו נוהג ככה? אתה רוצה... אני מרגיש שזה לקשות עליך, מרפא. תשמע, אני מתנצל.
אתה כבר היית כמוני. אני לא חושב שזה הכותרות שאני מעוניין בהן. אני לא רוצה להיכנס כאן למריבים. נתניהו לא באתי בכלל זה. מצד שני אתה כבר לא נשיא מכהן, אז אתה חופשי. אני חופשי, זאת אומרת, אתה יכול גם להתנהג בחוכמה. אני חופשי גם לנהוג בחוכמה, לא? אני לא מוכרח לנהוג בטיפשות. בקיצור, בסוף את הכותרות אני משיג על גבי. תגיד. כל הכבוד לך, אני לא אוסר עליך. ההסכם עם איראן המתגבש, טוב או רע? תראה, כל הסכם הוא קשה, הוא לא פשוט. כשהוא מתחיל מהסכם, הוא מתחיל מדבר עוד יותר קשה, צריך קואליציה. אילו אובמה היה מחליט על דעת עצמו, הוא לא היה אף אחד לא היה מדבר איתו. גם לא מספיק קואליציה בינו לבין הרפובליקאים. אם הוא ישיב את רוסיה ואת סין בחוץ, הם יעמדו לצד איראן. הוא צריך לעשות קואליציה. על כן, אם אתה שואל אותו הוא טוב או רע, מה האלטרנטיבה? בלי רוסיה? בלי סין? מה האלטרנטיבה? פעולה צבאית? סלח לי. אם אתה רוצה לעשות קואליציה, תראה כמה קשה לעשות קואליציה בארץ קטנה כמו שלנו. עכשיו, קואליציה בתבל, אז אובמה עשה קואליציה עולמית. ואמר שני דברים. אסור שתהיה נשק גרעיני בידי איראן, וצריך לעשות את זה בהתחלה באמצעים לא צבאיים, אבל כל האמצעים על השולחן. הוא מזכיר את זה. לא הורדתי גם את האמצעי הצבאי. עכשיו תגיד לי אתה, אף אחד לא מאמין לו באופציה הצבאית הזו. בגלל מי שהוא, לא מאמינים לו שיש אופציה צבאית. שר ההגנה שלו לפני שלוש שנים אפילו אמר שאין אופציה צבאית. יש כאן שר ביטחון לשעבר שיאשר את זה. זה קרוב להרבה אנשים, נשיאים, שאנשים מתוכו היו נגד. אבל הוא הקובע. והוא קבע את הדברים האלה שאנחנו הסכמנו להם, אל תטעה. אמרנו, האם ישראל צריכה ללכת לבד או עם הקואליציה? אמרנו, עם הקואליציה. האם ישראל, האם צריך להתחיל בעניין הצבאי או קודם לעשות סנקציות כלכליות ולחץ פוליטי? אמרנו, סנקציות כלכליות ולחץ פוליטי. הסכמנו לכל זה. עכשיו הכל לא מתנהל רק לפי מספר הצנטריפוגות. יש גם עוד דבר, גם מספר השותפים. נאמר שיהיה פחות צנטריפוגות ולא שותפים. מה חשוב? ואחר כך אובמה אומר את הדברים שהוא יודע אותם. הוא אומר, לא אלך אם לא יהיה verification, אם לא תהיה אפשרות לוודא שאכן הם עושים את זה. ואני מחזיק עדיין באופציה הצבאית. שמע, לנהל מסע ומתן, אנחנו רואים אפילו כאן כמה קשה לקום פוליסה. אתמול באותו כנס בניו יורק התראינו ראש המוסד לשעבר מאיר דגן והרמטכ"ל לשעבר גבי אשכנזי, והמראיינת עיתונאית מהג'רוזלם פוסט קרולין גליק הטיחה בהם האשמה חסרת תקדים אולי שהם סירבו פקודה של הדרג המדיני ב-2010-2011 להכין את הצבא לתקיפה באיראן, והם אחראים בעצם על השוקת השבועה שאנחנו נמצאים כרגע. נדמה לי שאתה היית נשיא באותם ימים, מה אתה יכול להגיד לי על זה? קודם כל, מאיפה היא יודעת? עיתונאי עבדה? עיתונאי יודע את הכל? זה חדש. לא? אוקיי. אם אליה אומר את זה, ראש הממשלה, הייתי מתחשב בזה. אבל אם איתן יהיה אומר, כל הכבוד שאמרת, את לא שופטת. לא הייתי מנסה אפילו להסביר לה. מה כאן היה בדיוק בקבינט, מי שהעניינים נחשבים לסודיים, לא הייתי משיב לה בכלל. דעתי היא, כמו שאמרתי, כדאי שנלך בקואליציה ולא לבד, כדאי להתחיל באמצעים כספיים, כלומר סנקציות כספיות ומדיניות, כאשר כל האפשרויות אחרות אין על השולחן. למה אני צריך להגיד לה? נאמר, מאיפה יודעת? היו פרסומים, גם עיתונאים, גם עוד פעם שידור של עובדה, על מאבק בצמרת, על זה שראשי הזרועות מטרפדים את השאיפה של ראש הממשלה ושר הביטחון לבצע תקיפה. נדמה לי שגם אתה היית מעורב כנשיא. אז למה שהציבור לא ידע? אני לא אומר שלא ידע, אבל למה יש קבינט? אם הציבור צריך לדעת, עשיתי שעות הקבינט פומביות. למה לציבור יש דברים שהציבור לא צריך לדעת? מפני שאם היא ודעת לציבור,
הציבור יוודע לאויב. כשזה בא למלחמה, יש צנזורה. והציבור לא חייב לדעת על השיקולים הצבאיים. לגופו של עניין, אני רק מציע, מי שרוצה לעשות ספקולציות, קודם כל שיזכור מלחמה זה לא משחק ילדים. זה דם. ואין כל הערבות שבמלחמה הזו תהיה רק איראן. יכול להיות גם חיזבאללה. יש 1,300,000,000 מוסלמים. מי יכול להבטיח לך? אתה יודע, יש תמיד הסיפור הזו עם האמא היהודיה שאמרה, תרוק טורקי ותנוח. אז בן אומר, ומה אם הטורקי ירה עליי? הוא אומר, מה עשית לו? אין דבר כזה. אם אתה רוצה לעשות חשבון, קח חשבון אסטרטגי, תביא בחשבון מי ירה, איפה יפגעו, במה יש לנו אמצעי הגנה. אז זה לא ככה שאתה מנהל שיחות. מה זה, שמועס? על מלחמה? ככה דנים על מלחמה? ואני אומר לך, המלחמה צריכה, אם בכלל, להיות הדבר האחרון, לא הראשון. אבל בגישה הזו, במלחמה הזו, גם ישראל, כפי שאומרים, אנשי הצבא בגלוי, הם אומרים למשל שרק לחיזבאללה יש 100,000 טילים. הם מזהירים. אז איזה מין דיבור אלה? מה זה שמועס? מה זה רכילות? הם מזהירים, אבל מלחמה זה רכילות? הדרג המדיני אמור לקבוע. ואם, כמו שזה נאמר אתמול, הם סרבו לפקודה, ואגב, אומר מאיר דגן, הייתה פקודה בלתי חוקית בעליל, יש כאן תקלה דמוקרטית. סליחה, הדרג המדיני אמר את זה? לא. מי אמר את זה? אישה שלא הייתה שם. אם באמת הדרג המדיני לא רצו לשמוע אותו, היה צריך לבטר אותה. מי היה מונע? הוא גם מפטר. אני רוצה לסכם את הפרק הזה. אז נסכם. לא, אני אסכם, תגיד לי אם אתה מסכים. ההסכם המתגבש עם איראן הוא טוב. אני אומר, הסכם הוא טוב. אם ההסכם המתגבש הוא טוב, נראה בסוף, הוא לא נגמר. המשא ומתן עוד נמשך. אני אומר, עדיף הסכם על פני מלחמה. חד משמעית. פוליטיקה קצת, 2-3 דקות לפני סיום, אדוני הנשיא, איך אתה רואה את הממשלה החדשה, ממשלת 61, ימנית, חרדית, קיצונית, יונאימית? אתה תיארת אותה, את כושר התיאור שלך עולה על שלי. לא, אבל התחלנו את השיחה בזה שאתה עדיין אופטימי. אז רציתי שתספר לי מה אני לא מצליח לזהות בממשלה הזו שאתה כן. אני יכול לתת לך רק קומפלימנטים. כושר הזיהוי שלך הוא די טוב. הבנתי. יש אפשרות לעשות מסע ומתן עם ממשלה כזו? הלו, בממשלה הזו קודם כל הדברים הגלויים. היא צריכה להבהיר אם היא בת שתי מדינות או רק בת מדינה אחת. האלטרנטיבה לשתי מדינות זה מדינה אחת. מדינה אחת לא תהיה דו-לאומית, היא תהיה ערבית. אפילו אם יש 61-59. זה כבר דבר אחר. זה גמר המדינה היהודית הדמוקרטית. וכן, אתה צריך בעניין זה לקחת עמדה חד. אבל לשם אנחנו צועדים, אתה רואה שאפילו חברי כנסת ערבים מתחילים לדבר על מדינה אחת. אני מציע לצעוד לשם, שאלת את דעתי. הדעתי היא שצריך לעמוד על שתי מדינות על העיקרון הזה. הממשלה הקודמת אמרה את זה, אמנם לא כולם, ונדמה לי גם לא קיבלו על זה החלטה. לא חשוב. אבל לסגת משתי מדינות זה לסגת מלהיות מדינה יהודית, כדי להיות מדינה יהודית, הכרח שתקום מדינה ערבית, אחרת הדמוגרפיה היא תוכל את הסיכוי. אתה מודאג ממה שקרה למשרד החוץ? אתה היית שר חוץ, מיתולוגי? אני מודאג, אבל אם תשאל אותי כשר חוץ, הדבר המדאיג אותי יותר זה מדיניות חוץ. אני לא צריך משרד חוץ כדי לבצע מדיניות חוץ. אני הייתי רוצה לדעת מהי מדיניות החוץ. אי אפשר מדינה שאין לה מדיניות חוץ ברורה, חדה. גם מי שמאמין או רוצה או מעדיף מלחמה,
צריך מדיניות חוץ. אנחנו לא רוצים שהחוץ יתייצב נגדנו. ושהחוץ גם יספק נשק. למשל, במלחמת השחרור, שלוש מדינות שעזרו לנו, אמריקה, אנגליה, צרפת, הכריזו על אמברגו נגד המזרח התיכון. אבל זה לא היה נגד המזרח התיכון, זה רק נגד ישראל. משרוסיה לא הייתה בקואליציה הזו. מי שלחה נשק בלי סוף. הערבים צריכים לראות את הדברים בעומק וביושר. תגידו את עצמנו. אם נתניהו יציע להרצוג או ללפיד להיכנס, לקבל את תיק החוץ, והוא במקביל נותן נאום בר אילן 2 ומחדש את התהליך המדיני, היית מייעץ להם לעשות את זה? אתה כבר לא נשיא, הכל בסדר, אפשר לדבר, זה למען השלום. תשמע, בשביל להיות ביחד צריך מדיניות משותפת. אז אמרתי, הוא אומר, הוא ימכור להם נאום בר אילן חדש, ואני יודע שזה על השולחן, רק תיכנס. זה לא רק נאום, צריך מערכה שלמה. אני ראיתי למשל מה ששר האוצר, איזה תנאים שהוא העמיד, הוא העמיד נאום. הוא אמר, צריך את המשרד הזה ואת המשרד הזה. צריך לבצע מדיניות. מה שנקרא, תהיו כחלוני. זה מישהו אחר, אם כן. אני לא רוצה להיות ראשון בזה. אתה אומר, שנתניהו ישנה את מדיניותו. תשמע, אני הייתי שר החוץ. תמיד חשבתי שתפקיד משרד החוץ זה לבצע מדיניות חוץ. משרד החוץ במצב אומלל, כאשר בתוך משרד החוץ, שרת החוץ למשל, אומרת שהיא נגד מדינה שתי מדינות. סגנית שרת החוץ. סגנית שרת החוץ, היא חלק ממשרד החוץ, לא? כן. אומרת דבר כזה, אם אין מדיניות חוץ, לא יכול להיות משרד חוץ. המשרד לא עושה מדיניות, המשרד צריך לבצע מדיניות, ומדיניות צריכה להיות חדה וברורה. אני אומר לך גם, כל מצבנו של ישראל היום, היה משתנה תכלית שינוי.